שלום, כאן ליד, קוסם וטלפת. היום אני אראה לכם איך לעשות מניפה כפולה עם קלפים. מה זאת מניפה כפולה עם קלפים? זאת מניפה עם שתי שכבות שהולכת ככה. רוצים ללמוד איך לעשות את המניפה הזאת? בואו נעבור ללימוד. זה הלימוד של מניפה כפולה. לוקחים חצי חפיסה, פשוט מאוד שמים אותה בתוך הקלפים, ככה שזה יוצא מצב כזה, ופשוט מאוד פותחים מניפה עם האצבע מלמטה. מה זאת אומרת מלמטה? מכאן לכאן. אז זה הלימוד של מניפה כפולה עם קלפים. רוצים ללמוד איך לעשות עוד מגוון מניפות וגם לעשות קסמים? פשוט מאוד, תרשמו לערוץ, תרשמו את האימייל שלכם כאן למטה, תקבלו עוד מלא קסמים. תודה רבה. רוצים ללמוד לעשות עוד מגוון קסמים מטורפים לבחירתכם? תרשמו שם ואימייל כאן למטה ותקבלו את הקסמים החכמים היום באימייל שלכם. תודה רבה. עד כאן ליד, קוסם וטלפת.